תאונות של נפילה מגובה בענף הבנייה שכיחות מאוד בשנים האחרונות. רק בשנת 2019 נהרגו כ-90 אנשים כתוצאה מנפילה מגובה. בעיה זו חמורה מכיוון שהיא גורמת לאובדן של חיי אדם וסבל רב למשפחותיהם. מעבר לכך היא גם גורמת לעיכוב פרויקטים והפסד כספי ענק לחברות ולמדינה. לאחר שחקרנו על הבעיה, הבנו שהפתרון היעיל הוא לספק למנהלי העבודה ולאחראי הבטיחות באתרי הבנייה בקרה מלאה על מצב הבטיחות של העובדים בשטח ולתת להם התראה במצבי חירום, כלומר במצבים של תנאי בטיחות לקויים. המערכת שלנו מחולקת לשני חלקים, איסוף נתונים מהשטח ועיבוד הנתונים באפליקציה. החלק הראשון מורכב משתי תתי מערכות. הראשונה בודקת את מיקום העובד ואת הגובה שלו ביחס לקרקע, והשנייה בודקת האם הרתמה נמצאת על העובד, האם הרתמה סגורה בצורת תקינה, והאם היא מחוברת לקו החיים. בעזרת רשת Wi-Fi שתיפתח באתר, המידע ינותב דרך הענן לאפליקציה שפיתחנו. האפליקציה תתריע על בעיות בטיחות שונות בשטח, לדוגמה, במצב שבו העובד נמצא באזור של עבודה בגובה, אבל הרתמה לא סגורה. הפתרון שלנו לבעיה חדשני, פשוט ויעיל, הוא פותר בעיה אמיתית שמסכנת חיי אדם. בעזרת השימוש במערכת, אנו מקווים לתת תחושת ביטחון למנהלי עבודה, אחראי הבטיחות והעובדים בשטח. בנוסף, אנו מקווים להקטין את התאונות הקטלניות.